אני לבן 30, יש לו חוב גבוה, אני לא אכל בשביל לסבוע, כי מחפש איזה עניין, לא יודע, סתם משפט אולי כמה שנחמד לקעקע על הזרוע. עוד לא בחר מקצוע, הראש שלו סלט, הוא בחר ניצים של הספה כמו שלט, נוגד בין חברים ואוכלים לשיחות עם תוכן, זה מעט אבל בינתיים זה נקלט, אוקיי, סיגר יפה נזוז, עובר עבר נשאר, ביטן זה רק לבלוז או לבורד או לבר. כן, ימים נופלים לה, הוא ממתין למהפך, טלוויזיה מרעישה, מדגישה את המסך, והמסך הזה מלא באנשים שכבר הצליחו להקשיב. ובכן, תמיד הייתי איך הם מרגישים, כולם שמאלפים אותך משנות ה-90 כאן משה חבק, ככה מועדון משה חבק, ואתה לא מר ביטחון עצמי, יש פה מאבק. כן, צ'ייסרים שותים את הארנק, עד שמישהי ניגשת לדלפק, ולמרות שהיא ביקשה ממך מציטה, כרך לא נמס, אתה מחמיא, עד שזה מצמיא, עד שזה נמאס, עד שמשהו נתפס, אולי הפעם זה רומנטי, הרי לך אין גרוש בן, ולהעליף, ולא ממש, כי למרות שהיא ידעה, כנראה שתשכבו, וכנראה איתי פגע, וכנראה שזה אתה, והאקסיות, מסתובבות לך בראש, מוחיילות ואז ריאלי, זה עוד סיפור נשים, פחות החבר'ה זה אנשים. כולם עוד 30! הלוחות שלי יביאו אותך בשנות ה-90 הלב מושך לבוא העיניים מול מדור הקושים מה אפשר לבצע איתך מה אפשר להקשיב לך רק איך אתם מרגישים רק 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 שלושים טוב, תודה מפה עליי מפה עליי המשפחה של סורי המשפחה של בנצי? איפה הרבה של סורי? קחו כפה מנאור סוקי שעשה לנו מלא מהקליפים ואת העטיפות לאלבומים כן, הבית פה גדלתי הייתה. מה, תקומה is in the house, יענה מילה? איפה בנצי ודינה? אתה לא תמצא. אוהבים אותך משפחת סופי. יש מתחזים. תרביץ. יו, בבית פה גדלת. וכמה דיסקים מהנייטיז. רובם די מבינים. יושבים על פיצוחים. הוא יארוז לך ארוחה. יעזור קצת עם החור. אין לו כאילו בנצי. זה שולט את התמונות. תראה, היית פה מצחיק. בחיי משמנמנות. זיכרונות, אתה אומר. וזה הערות שלך לזוז. והחיים קצרים מדי. בשביל לחזור עכשיו לבלוז. אתה יוצא מהמקלט, אבל מה עושים מכאן? כי לפעמים צריך ללכת רק כשלא רואים לאן. וכשהבוקר שוב עולה, אתה מתחיל להתקלם. שיגיע עוד משבר, יש לפחות עשור שלם. יש הרבה מה להרוס. בטח להקשיב. יאללה, לי פה! עוד שלושים! עוד שלושים! Adika.